להגיע לבילוי עם הילדים במדיון, כדאי לעשות את זה מוקדם, כי החל מהשעה 10:30-11 אין כל כך חנייה. עכשיו השעה 11:30, וכך נראית החנייה במדיון. יש פה די הרבה אנשים עצבניים וסדרנים שמסבירים להם, חבר'ה, אין פה חנייה, אבל לא מוכנים להקשיב, לא מוכנים להאמין. איך תתווכח עם שער? הם גם לא כל כך יכולים להסתובב. זה חנייה לאוטובוסים. אפשר לחנות מי שרוצה מהצד השני. בחניה שהייתה פעם בחינם ליד קניון איילון. אפשר גם ללכת קצת ברגל, יש עוד מקומות חניה בהמשך, אבל אם אתם מגיעים לממדיון כאילו, לא יודע, שאני עברתי פה ב-10 בבוקר, 9:30 כזה, חניה הייתה חצי ריקה, אבל לא זה המצב עכשיו. כמובן שיש כאלה שחייבים לחסום את הדרך. אני בכלל מעדיף להגיע באופניים בכל מקום.